אני כרגע מתחת לגשר בקה, אני מקווה שאת תראי אותי בצד ימין, ואני אתחיל לנסוע אחרייך, או אנחנו תכף נמצא איזושהי דרך לעצור אותך. תגידי לי אם את רואה אותי, אם את רואה את הניידת. אני עומד בצד ימין עם ארבעה וינקרים ואורות של ניידת, ואורות כחולים, כחול אדום. אני מתחת לגשר. איפה את? רגע, אני לא רואה. הנה, אני רואה אותך, אוקיי, שימי לב מה אנחנו עושים. תקשיבי לי טוב, אל תסתכלי. עכשיו אנחנו ננסה לעשות דבר כזה. לא, בשום אופן לא לרדת מכביש 6. אני אפנה לך את הדרך אם יהיה צורך. אוקיי, סי אחריי בינתיים. סי אחריי, אני אפנה לך את הדרך. מה שאני רוצה שתעשי עוד מעט, כשאני אגיד לך, אני רוצה, אבל רק כשאני אגיד לך, אני רוצה שאת תחבי את האוטו, אוקיי? את הסוויץ' לחבות, ואני אהיה במהירות מספיקה, תקשיבי לי עד הסוף, אני אהיה במהירות מספיקה כדי שלא יקרה שום דבר. אני אהיה במהירות שלך בדיוק, ואני אבלום אותך, הבנת? אנחנו ניצמד, תקשיבי, זה הסיכוי שלך. את חייבת לה... תקשיבי לי טוב, תקשיבי לי. תקשיבי לי, אין לך סיכוי אחר, הכביש 6 עומד להיגמר. תקשיבי לי טוב, אנחנו ניצמד עוד מעט. תקשיב, לא, אין פה צ'אנס שני. את חייבת לסמוך עליי. אנחנו ניסע בנתיב הימני. ברגע שיהיה ישורת ארוכה ועלייה, עוד מעט יהיה לנו עלייה, אנחנו, את תיסעי אחריי, כשאני אגיד לך תחבי את האוטו, ותישארי אחריי. וישר כל הזמן, עוד לא. כשאני אגיד לך, תכף תהיה עלייה, יכול להיות זה יהיה עוד 2 קילומטר, אני לא זוכר בדיוק. את חייבת להאמין לי, את חייבת להאמין לי. אין לך צ'אנס אחר. את חייבת לסמוך על ה... קוראים לי ירון. את איתי בדבר הזה? את איתי? אני חייב לדעת שאת איתי. אני לא יכול, אני, אסור לי, אני לא מוציא אותך. תקשיבי, אנחנו עוד שנייה, זה עוד שנייה נגמר. עוד שנייה ייגמר לנו הכביש. אני לא יכול להוציא אותך מפה עם תאונה, זה לא במשמרת שלי. לא במשמרת שלי. זה לא יקרה. מתחילה לנו העלייה עכשיו. תעברי לנתיב הימני, בבקשה. ורק כשאני אומר לך, לא שנייה לפני, את מחבה את האוטו, וההגה יהיה לך קצת קשה, אל תיבעלי. ההגה יהיה לך קצת קשה, אבל אל תפחדי. זה עכשיו, חבי את האוטו. קבי את האוטו ותחזיקי את ההגה ישר, כל הזמן. קיבית את האוטו? תחבי את האוטו מהר, העלייה נגמרת. קיבית אותו? חבי את האוטו. מה? את חייבת לעשות את זה עכשיו, העלייה נגמרת. תחבי את האוטו מהר. תחבי את האוטו, הילה. תחבי את האוטו בבקשה ממך. קיבית אותו? תחבי אותו עכשיו, מהר, אנחנו במהירות מצוינת. תחבי את האוטו. תחבי את האוטו, תחבי את האוטו ותיכנסי בי. לא, אני לא מרשה לך לעקוף אותי. לא, אני לא מרשה לך. תחבי את האוטו, תחבי את האוטו. תחבי אותו עכשיו. הרכב נבלם, כל הניידות. צי מהאוטו. צי מהאוטו. תצאי מהאוטו. בואי, די, הכל בסדר.